נידה דף גימל. אנחנו מתחילים בעזרת השם שבע שורות אחרונות של דף בייז עמד בייז ורומה חוביס המקווה. בשיעור הקודם למדנו שהטעם של שמי שהוא לא מתמא את האישו למפריה הוא בגלל שהוא סובר שמעמידים את האישה בחזקס תהרה. ואז הביאה גימורה קושייה מהמשנה של מקווה ומהברייסה של חוביס, וששם רואים שלא מעמידים על החזוקה, ותרצו ששמה זה שונה כי יש תרתי דרייסה. שואלת עכשיו הגמרא, ורומה חוביס המקווה. יש סתירה בין הדין של חוביס לדין של מקווה. מה יש נאוכה במקווה שנמדד ונמצא חוסר? מקווה שהיה בו בוימסו, ביום מן הימים מצאו שחסר מהמידה שלו, חסר מהבוימסו, אז אומרים שלמפריע כל מי שטבל הוא תום מוודאי. הוא לא יצא מתומתו, אוכל ודאי. ומה יש נאוכה בחבית שזה רק סופק? בחבית שהוא תרם תרומס מהחבית הזאת על טבל, אז אומרים שכל התרומס שהוא תרם מאז למפרע שמצא שזה חומץ, זה רק סופק טבל. למה פה זה סופק ופה זה ודאי? מתרצת הגימורה מהפכנין מסורי מנתנה חוביס רבשימני. דלגבי מקווה נאמה ספיקה משבלי. זאת אומרת, הדין של מקווה והדין של חוביס, הדין שווה בשתיהם. רק זה שתי תנאים שונים. מקווה שכתוב שתמיים ודאי, המשנה הזאת הולכת כשיטה סחחומים, והם באמת סוברים גם בחוביס, שיהיה טבל ודאי כל התרומס שתרמנו מאז הבדיקה האחרונה שמצאנו שזה יין. ורב שימן שהוא שנה את הדין בחוביס שזה סופק, גם במקווה סובר שזה רק סופק. מביאה הגימורה את השיטה של רב שימן. דתנן, מתקנים פה שזה דתניה, זה ברייסה, לא משנה. מקווה שנמדד ונמצא חוסר כל התהרס שנעשו על גבוב למפריה, בין ברשוס הרבים, בין ברשוס היוחי תמיויס, זה השיטה של חכומים שלמדנו גם בשיעור הקודם, שבין אם המקווה עומד ברשוס היוחי, בין ברשוס הרבים, מתמים למפריע את כל מי שטבל פה במקווה הזאת. כי חוששים שהוא כבר חסר מאז. רב שמעון אומר, תלוי איפה המקווה עומדת. ברשוס הרבים, אם המקווה עומדת ברשוס הרבים, תוירויס. אנחנו אומרים, עכשיו הוא חסר, מעתה ואילך המקווה פסולה. כל הזמן לשעבר, המקווה הייתה מלאה, עכשיו היא חסרה. וכל מי שטבל בזה, טהור. ברשוס היוחיד, אם המקווה עומדת ברשוס היוחיד, טוילין. אז כל מי שטבל מאז הבדיקה הקודמת, שראו שיש בה הרבה אמסו עד עכשיו, שרואים שהיא חסרה, כל האנשים האלה זה טוילין, הם סופק תמיים, סופק טוירין, וממילא אם הם נגעו אחרי הטביל לבית רומה, אז הטרומה הזאת סופק תמיו, סופק טוירו, וטוילין לא יאויכלין ולא יסורפין. אומרת הגימורה, ושניהם רבשים וחכומים, שניהם לא ילמדו את הדין שלהם אלו מסויטה. בסויטה רואים בתירה שאפילו סופק נהיה לוודאי. מה זה סויטה? יש אסיש שהבעל קינה לו. הוא הזהיר אותה, אל תתייחדי עם זה וזה. והיא הלכה ונסתרה עמו. היא התייחדה איתו בחדר סגור. התירה אומרת, יוודאי תמיו לביילו. כל זמן שהיא לא תשתה את המים המעוררים שיבדקו אותה, היא תמיו ודאי. ולמייס סויטה זה לא דין תומה, זה דין הרייס, אבל התירה קוראת לזה בלושן תומה, אז לומדים לכל הלכס תומה מסויטה. רבונו סברי, כי סויטה. מה סויטה סופקי? היא רק התייחדה עם האדם זר. אתה לא יודע אם היא נבלה לו או לא, ובכל אופן, הסופק הזה גורם שהיא ודאי אסור לביילו, אסור כוודאי. אוכנמי במקווה הזה שהוא חוסר, סופק, ספק מתי הוא חסר, זאת אומרת, אדם שטבל בו אתמול במקווה, הוא סופק טובה במקווה כשרה, סופק במקווה פסולה, ועשהו כוודאי, הוא ודאי תומה. היי, נשאלת הקושייה, אם היא סויטה, אם היא כסויטה. מה סויטה ברשוס הרבים תויר? כי כל סויטה שייך רק כשמתייחדת ברשוס הרבים, כשיש פה עוד אנשים, זה לא ייחוד. אוכנם, אם המקווה עומדת ברשוס הרבים, יהיה תויר. התירוץ הוא, אוכה אשתה. מה הדמיון? אוסו משום סטירו. בסויטה צריכים, כדי שיש סופק, צריך שיהיה סטירה. הוא סטירה ברשוס הרבים לקה. אוכה, מה השאלה פה במקווה? משום חוסרו, שחסר מהשיעור שלו.
אין שום סברה להבדיל בין רשוס הרבי ומשוס היוחיד. מה לחוסר בשוס הרבי? מה לחוסר בשוס היוחיד? וכי תימה, או כל סוף הכתומה בכל השעס אנחנו יודעים, שכן לומדים לסוף הכתומה מסויטה, שסוף הכתומה למשל אדם שספק אם הוא נגע בתומה או לא נגע בתומה, אז אומרים שאם זה בשוס הרבי, טוב. רק בשוס היוחיד טוב, כי לומדים מסויטה. אז למה פה אתה אומר שאין סברה ללמוד מסויטה? התרוצו, כאן זה דבר מיוחד במקווה, כמו שלמדנו בשיעור הקודם. כיוון דאיקה תרתי לריוסה. פה יש שתי סיבות להגיד שהמקווה הזה כבר חסר למפריע, ולא להעמיד אותו על חזקה שמאלי. כי יש תרתי לריוסה, קודם כל הריחוסה לפניכו, וגם האנשים, הכלים שטבלו במקווה הזה, הם היו לפני זה טמאים, הם בחזקה טמאים. ממילא כבד הייתו מדומה, אפילו שהמקווה עומדת בשוס הרבים, אומרים שהמקווה הזאת חסרה למפרע מאז הבדיקה האחרונה שמצאו שהיא מלאה, וכל מי שטבל בו מעמידים אותו על חזקה סטומה. זה הטעם של חכומים. ורב שמעון סובר לומדים הכל מסויטה, כי סויטה. מה סויטה בשוס הרבים טוב, כי שם לא שייך סטירה? או חנמי, אם המקווה עומד בשוס הרבים, ויש לך ספק אם האדם שטבל בה אתמול נתאר או לא, אם זה היה חוסר או לא, ברשוס הרבים טוב, כמו בסויטה. אם היא סויטה, אי מקי סויטה. אז תגיד לגמרי כמו סויטה. מה סויטה ברשוס היוחיד, תמי עובדי, כמו שאמרנו? או חנם אם המקווה תהיה ברשוס היוחיד, תמי עובדי, ולמה אתה אומר שרק תועילים? או חשתה, מה הדמיון? אוסום, יש רגליים לדובו. יש לי סיבה לחשוב שהיא נטמעה. שהרי קינה לו, בעלה הזיר אותה, אל תסתרי עם האדם הזה, וניסטרו. ולכן, אם מיניסטרו, אני אומר שנוקטים בתור אז ודאי, כל זמן שהיא לא שותה מהמים המוררים, שהיא זינתה והיא תמיו ודאי לביילו. אוכה, מהי רגליים לדובו ריקה? אין לי שום סיבה לחשוב שהמקווה כבר חסרה מאתמול, עכשיו מצאת שהיא חסרה. ממילא זה רק סופק תומה, כל אלה שטבלו בו במקווה הזה שעומד בשוס היוחיד, מאז הבדיקה האחרונה שמצאו שהיא מלאה המקווה, אז רק סופק תמי. ואי בו יסיימה עוד פירוש בטעם שרב שמעון וחכומים שלמדו מסויטה, והמפורשים מסבירים שרב שמעון לא משתנה מהלשון הראשון בלשון השני, זה אותו דבר, רק משתנה הטעם של חכומים. ואי בו יסיימה היינו תאימד הרב שמעון גומר סויף תומה מתחיל הסתומה. מה תחיל הסתומה? שיש לנו שאלה על תחיל הסתומה, נהיית תמה או לא נהיית תמה? למשל, סופק נוגה, סופק לא נוגה. יש לי ספק אם האדם הזה נגע בשרץ או לא נגע. בשוס הרבים טוהר, אם השאלה היא בשוס הרבים טוהר, כי לומדים מסויטה של סופק תומה בשוס הרבים טוהר, אף סויף תומה, שיש לי שאלה על אדם שהיה תמה, אם הוא נשאר תמה או לא, סופק טובל, סופק לא טובל, בשוס הרבים טוהר. ורבונון, אוכה אשתה. מה הדמיון? אוסום גברי בחזקה סטהרי כהן. שיש לי שאלה על אדם טהור, הוא נגע בתומה והוא נטמע, או לא נגע בתומה ונשאר טהור? המספיק למחסין אל לתומה, כשיש לי ספק, אני מחזיק אותו בחזקה סטויר. או באוכה, פה, במקווה. גברי זה האדם שטבל, האדם הטמא, שטבל במקווה הזאת, בחזקה סטומה כהן. מספיקה, שמה אתמול המקווה הייתה מלאה ורק עכשיו היא חסרה, לא היא מפקין אליהם מתומוסי. לא לומדים מסויטה לטהר בשוס הרבים, כי פה יש חזקה סטומה. מקשה הגימורי עוד קושייה על מה שפירשנו שהטעם של שמה שמטהר את האיש של המפריע הוא בגלל שהוא מעמיד אותה על חזקה סטהרי. הוא מי שונה ממובוי. מה שונה דין האישה מדין המובוי? בתנן. השרץ שנמצא במובוי. אחד מהשמועי נושרוצים שכתוב בתירה שהוא מטמא אחרי שהוא מת, מצאו את אחד השרוצים האלה במובוי, בסמטה. מטמא למפריע. כל מי שעבר בסמטה הזאת, טמא כי חוששים שהשרץ כמונח פה כמה ימים. עד שיועימה בודקתי את המובוי הזה ולא היו בו שרץ. הולכים אחורה. מהיום שיודעים שבאותו יום הייתה בדיקה פה על הסמטה הזאת שהייתה תורה, מאז ואילך חוששים שדקה אחרי זה השרץ נפל פה ומת, ומי שעלר בכמה ימים האלה הוא תומי. אוי, עד שעשה כיבוד. או אם יודעים שלפני יום, יומיים, לפני כמה שעות, המובה הזה עבר טיטו, כיבוד, אז אומרים שחזוקה כשישראל מכבדים את הסמטות, הם מכבדים גם את השרוצים, אז מאז, לפני הכיבוד, אז כל מי שעבר פה טהור, אבל מהכיבוד והלאה, תומה.
אז רואים שלא מעמידים את המובוי בחזק הסמובוי טויו, אלא ברגע שמוצאים שרץ מתאמים למפריע. למה באישה לא אומרים ככה? מתרץ את הגימורי כמו שתירצנו על הקושיות הקודמות שישתה אותה לרי עושה גם כאן, אוסום נאמה במובוי. כיוון יש לי שתי סיבות לערער את החזוקה של המובוי. כיוון די כשרוצים דגופי ושרוצים דאוסום העלמה. יש שתי סיבות שיהיו פה שרוצים. אחד, המובוי עצמו, מסתובבים פה שרוצים, מתים פה במובוי. אחד, שמביגים שרוצים מבחוץ, שרוצים תמאים, מתים. כתרת לריוס הדומה, זה כמו שיש לי שתי רסס בחזוקה של המובוי, ולכן לא מעמידים אותו על החזוקה. מה שאין כבאישה, יש לי רק חוד לריוסה, שעכשיו היא ראתה דם, אבל אין לי תרת, כי מצד שני, עד רבה, כל התארס שנגע בהם, יש להם חזק הסטהרה, לכן סובר שמי שלא מתמים אותה למפריע. עד עכשיו למדנו פירוש אחד בתיימוי של שמי. כאן הגימור מביאה עוד טעמים נוספים. ואי בו יסיימי היינו טעם בדי שמי אויל ואישו מרגשס בעצמו. אישה מרגישה כשאדם יוצא ממנה. ואם היא לא הרגישה, אנחנו אומרים שאדם לא יצא. זאת אומרת, עכשיו היא ראתה אדם, למה שנחשוב שיצא אתמול? אם יצא אתמול, היא הייתה מרגישה אתמול? ואם היא לא הרגישה, אני אומר שרק עכשיו זה יצא, ולא שזה יצא אתמול וזה התעכב ולא יצא החוצה עד עכשיו. שואלים את איספס, מה הפשט? הרי גם עכשיו היא לא הרגישה לכאורה. מדברים גם שעכשיו היא לא הרגישה. אז זאת אומרת, בכל אופן אדם הזה יצא בלי הרגושה. אז למה שלא נחשוב שכבר יצא אתמול? הטייסס מסבירים, זה כתוב ברש"י בקיצר, וטייסס מסבירים את זה יותר משרש"י אומר, שמדובר כאן במשנה שהאישה עשתה בדיקה. רש"י במשנה מביא שחכומים תקנו, כמו שנראה בגימורה, שכל אישו שהוא יסקס בתהרס, תבדוק פעמיים ביום, פעם בבוקר ופעם בערב. ובשעה עשה בדיקה, היא מצא אדם. אז אנחנו אומרים, אם זה היה אתמול, היא הייתה צריכה להרגיש. זה רק עכשיו יצא. מה אתה טוען? עכשיו היא גם לא הרגישה. באמת הרגישה עכשיו. רק היא לא שמה לב להרגשה, כי היא חושבת שזו הרגשה של העד. היא מכניסה את העד עם האצבע שלה, והיא עושה את הבדיקה, זה גם גורם לה איזושהי הרגשה. והיא טועה, היא לא שמה לב שיש הרגשה של יציע אסדם. ולכן אני אומר שאדם יצא עכשיו ולא קודם, לפני כמה שעות או אתמול, כי אם כן היא הייתה אז צריכה להרגיש. ואילל הוא כן מטמא למפריע, למה הוא טוען כסבורו ארגושס מי רגליימי. יכול להיות באמת שכבר אתמול יצא אדם. רק היא לא שמה לב לארגושה כי חשבה שזה ארגושה שיוצא מרגליים. שואלת הגימורי, אם זה הטעם של שמי ולשמי או אי כאשינו. מה אתה אומר אם אדם יצא אתמול, היא אתמול הייתה צריכה להרגיש את זה. יכול להיות שכבר יצא אתמול מהרחם לבייס החיצוי, רק היא לא הרגישה, כי היא ישנה. מתרץ את הגימורי ישנו נמי אגב צער מיסרי. ההרגושה זה הרגשה צער שצריכה לעורר אותה משנתה. ואם זה היה אתמול באמצע השינה, היא הייתה מתעוררת. מי דדעה והרגושה סמי רגליים שגם מעורר את האישה משנתה. שואל את הגימורי עוד קושייה, והיא כשויטה. שותה אישה שאין לה שכל רחמון הליצלן, היא לא שמה לב להרגושס שלה, שמה כן צריכים לתמות למפריע. מתרץ את הגימורי, אינו חינמי, מוידה שמי בשויטה. בשויטה שמי מודה שמתמים למפריע, כי אין את הטענה שאם זה היה קודם, הייתה צריכה להרגיש. יכול להיות שהרגישה, היא לא שמה לב. שואל את הגימורי, שמי הרי פותח את המשנה, או כל הנושים קוטוני. כל הנושים דיין שייטון, זה כולל גם שויטויס. אומר את הגימורי, לא. כל הנושים פיקחויס. שואלת הגימורי אם כך, וליסני נושים, מה הכוונה בכל, אם אתה מצמצם רק לפיקחויס? מתרץ את הגימורי נושים רק פיקחויס מדברים. הכל הוא בא להפוק כמדרה בלזר. לא מרה בלזר במשנה לאלון דו זיין, ארבע נושים, רק ארבע סוגי נשים, כמו שנראה שם, רק הם דיון שייטון, שאר הנושים לאי ותו לאי. קומש מלון כל הנושים, אבל דווקא נושים פיקחויס. שבצלם יש את הטענה שאם היה קודם הייתה צריכה להרגיש. שואלת הגימורי עוד שאלה על הפשט הזה, והוא איקה קסומים. כמו שנראה בדף נובוב, אישה שפושטת את החלוק שלה, והיא מוצאת עליו כתם דם. אז אומרים שהאדם יצא מהגוף שלה, ולא יודעים מתי. אז מאז הבדיקה האחרונה של החלוק, שהיא מצאה שהחלוק נקי מדם, מתאמים למפרע כל מה שהיא נגעה מאז הבדיקה האחרונה. כי יכול להיות שהכתם הזה הוא מדם שכבר יצא לפני כמה שעות, מאתמול, מאז שהיא דפסה את החלוק. לפי שמי,
שאישה מוצאת קטם, לא רק שלא צריכה להיות מעה למפריע, אלא מכאן אולי הבאה היא גם לא צריכה להיות מעה. כי שם היא טוען שאישה מרגישה. אם יצאה קטם והיא לא הרגישה, אז זה לא מה הגוף שלה. לאי מתנן כסומם דלוי כשמי. האם נגיד שכל המשנה שבדף נונזיין ובוב, שאישה שמוצאת קטם מתמאה, זה לא כמו שמי? אומר הבאיה מוידה שמי בקסומים. מה איתה אמה? מבואר שם בגימורה במשנה, שכל מה שאומרים שאישה שמוצאת קטם על בגדיה, התמאה, זה רק אם אין לה תלי. אין לה במה לתלות את הקטם, אלא בגופה. אם יש לה במה לתלות, אם יש לה מכה שמוציא אדם, אם היא עברה בשוק של טבוחים, אם היא תסקה עם ציפור שיכול להיות שהאדם הציפור, היא באמת תורה. אז אם מדובר באמת שאין לה במה לתלות, אז באמת שם היא מודה. בקסומים, מודה שם בקסומים, מה הייתה אימא? בציפור לא נסעס כה שנתלה את אדם בדם ציפור. בשוק של טבוחים לא יוברו שנתלה את אדם משם. אי דם איך עושה? ברור שהוא הגיע מהגוף שלה. מוסיף הרשב"א. וממילא בקסומים שם הם עודים שמטעמים למפרע. כי כל הטעם של שם היו, שהם טוענים, אם זה יוצא אתמול, הייתה אתמול מרגישה. אבל בקטם זה הרי ממילא יצא בלי הרגשה, או שהיא לא שמה לב להרגשה. בכל מקרה, יש כאן קטם שהיא לא הרגישה בו. אז אין סיבה לתלות שזה יצא עכשיו ולא קודם, לכם בקסומים שם הם עודים שמטעמים למפרע. מביאה הגימורה עוד פירוש בטעם של שמי. איבו איסיימה, איינו טיימה דשמי, דים איסה ודאה ודם, אם אדם היה יוצא אתמול, מעיקורה ועושה, זה כבר היה יוצא לגמרי. שמי לא סוברים שזה מתעכב בדרך. והילל, כויס לבשר רחם הם ידעו. הבשר של צוואר הרחם יכול לקלוט את הדם, זה באמת כן יצא אתמול, מנטמעה אתמול או שלשום אחרי הבדיקה הקודמת, ורק עכשיו זה יצא החוצה. ושמי, כויס לבשר רחם, לא עימוק מדם, הם חולקים במציאות. שואלת הגמרא, אם זה הפירוש בטעמו של שמי, משמשס במויך מי איקה למימה. רש"י מביא, נראה בהמשך הגימורה, יש כאלה נשים שמסוכן להם להתעבר. התירו להם, לפי חלק מהשיטות, כמו שנראה, למלות את אוי סמוקוים בצמר גפן, במוך, כדי שלא תתעבר. המויך שהיא ממלאה, מעכב את הדם מלצאת. פה אין לך את הטענה להגיד, שאם אדם היה יוצא אתמול, הוא כבר יוצא לגמרי אתמול החוצה. אולי הוא כבר יצא מהרחם אתמול, והמויך עיכב אותו. הוא אמר הבאיה, אין אוכל נעמה, מוי דה שמי במשמשס במויך שיתמאו למפריע. רוב הוא אמר, לא. מויך נעמה, אגב זה יהיה, יש שם זהה באותו מקום. מקבץ קוביץ זה מתכווץ, ואדם יש לו איפה לעבור. ואם אתמול היה אדם יוצא, הוא היה יוצא החוצה. ומוי דה רובה במויך דוחוק, אם היא ממלאה ממש דוחוק, אז רוב וגם מודה שבזה שם הם מודים שיתמאו למפריע, כי אי אפשר לטעון שאם אתמול אדם היה יוצא לגמרי החוצה, כי יכול להיות שהמויך עיכב אותו מלצאת. אומרת הגימורה, ומאיקה בין הנה לישנה להיך לישנה. מה ההבדל בין שתי הלשוינס שלמדנו כעת, לבין הלושן שלמדנו בדף הקודם, שהטעם של שם היו שמעמידים את האישו על חזקוסו. אומרת הגימורה, איקה בעיניו, ההבדל הוא למרמה, חוביס ומקווה ומובוי. הקושייה שהקשנו משלושת המקומות האלה, להיך לישנה, לפי הלושן שלמדנו בדף הקודם, איקה למרמינו, כמו שהקשנו ותרצנו ששם זה שונה, שם לא מעמידים על החזוקה, כי יש תארטה לריוסה. להנה לישנה, לפי שתה לשוינס האחרונים, לקה למרמה, אין מה להקשות מחוביס ומקווה ומובוי, כי הטעם ששם הוא לא בגלל חזוקה, אלא טעם שונה לגמרי. אז הראשונים מסבירים שבאמת יש נפקמין לדינה בין הלשוינס. מה שלמדנו עכשיו, איש השויטה. לפי הלושן השני, איש השויטה שם הם מועידים, כי אין אצלת הטעם שמרגשס. לפי הטעם של חזוקה, גם איש השויטה מעמידים אותה לחזקוסו. אותו דבר מה שאמרנו לפי הטעם השלישי שפירשנו בטיימה של שמי. שאם זה היה יוצא מקודם, זה היה כבר יוצא לגמרי. אז אמרנו ששמי מודה במויך, לפי רוב ובמויך דוחוק. אז זה הנפקמין הלדינה שיש בינה לשוינס. אומרים הראשונים, הגימורה ידע שיש נפקמין הלדינה. זה ברור. הגימורה רק שאלה למה באמת שתי הלשוינס האחרונים באו ואמרו לושנה אחרת בטיימה של שמי. הרי יותר מסתבר כמו הלושנה הראשון. כרי במשנה כתוב כל הנושים, ופשטס כל הנושים זה כולל גם שויטויס, כולל גם כאלו המשמשס במויך.
אז למה הם אמרו פירושים אחרים בתיימו של שמי, שלפי זה צריכים להגיד שכל זה לאו דווקא כל? אומרת הגימורה, איקה ביניו למיר מחוביס ומיקווה ומובוי. זה באמת מה שהפריע להם. לפי הלושן הראשון, יש את שלושת הקושטיות האלה וצריכים לתרץ ששם זה אחרת. זה מה שהביא את שתי הלשוינס האחרים לפרש בפירוש אחר את תיימו של שמי, ובאמת לפי זה צריכים לדחוק שכל הנושים זה לאו דווקא כל הנושים. שואלת הגימורה עכשיו, מה איקה בין אי לישנה לאיך לישנה? בין שתי הפירושים האחרונים, מה נפקא מינה לדינה? אומרת הגימורה לאביי איקה מויך. שאם האישה מלאה במויך, לפי הפשט הראשון שהטענה של שם היא, שאם זה היה אתמול, הייתה צריכה להרגיש אז, אז גם במויך היא תאורה. לא תמעה למפריע. מה שאין כלפי הטעם האחרון, שאומרים שטעם של שם היו, שאם כבר היה מקודם, אדם היה צריך לצאת, במויך שם המודה, כמו שהבאי אמר. לרוב, היא כמויך דוחוק. במויך רגיל, אז לפי שתי הטעמים, לא מתאמים למפרע, אבל מויך דוחוק, לפי הטעם השני, שהטענה של שם היא שהיה צריך להיות רגוע, שבמויך דוחוק גם תהיה הטענה, ולא נתאמה אותה למפרע. לפי הטעם השלישי, במויך דוחוק נתאמה למפרע. וטייסס מוסיפים שהגימורה יכלה גם להגיד שיש נפקא מינה הפוכה. באישו שויטו, לפי הטעם השני שהטעם של שמי שאישו צריכה להרגיש בשויטו קיימת המין למפריע, כי לא שם לב להרגושס, לפי הטעם השלישי גם בשויטה יש אותה טענה אם אדם היה מקודם או היה צריך לצאת מקודם. מביאה הגימורה תניה כהי לישנה יש בברייסה כמו הלושנה האחרונה דעים איסדה ודם מייקורה אבי עושה. כתוב בברייסה ככה, אומר לוי הלל לשמי. אי אתו מוידה בקופו שנשתמשו בו תהרס בזו ויזו, ונמצו שרץ בזו ויסחרס, שתהרס או רישוינויס תמיויס. קופה גדולה, אם זה קופה קטנה, אז ודאי שהיה רואה את השרץ רע שאומר. קופה גדולה ששתיים, שלוש עמות. בזווית אחת של הקופה היה מונח תהרס, תרומה, קוצ'ים. בזווית אחרת הייתה ריקה מתרומה. אחרי שהוציאו את התרומה והקוצ'ים, מוצאים בזווית השנייה שרץ. יש לנו עכשיו ספק, השרץ כבר היה מקודם והתרומה טמאה, או שהשרץ רק עכשיו נפל אחרי שרוקנו פה את התרומה. ודאי שאנחנו מטמאים. אז הלל טוען, אתה לא מודה לי שפה אנחנו נטמא, כי אנחנו חוששים שהשרץ כבר היה מונח פה מקודם. אומר לוי, השיב לו שמי, אבול, כן הדבר, אני מודה לך בקופה. שואל אותו, הלל, ומה ההפרש בין זו לזו? אומר לו, שמי, לזו יש לו שוליים. לזו אין לו שוליים. בשרץ, הוא לא רוקן את, את הקופה שהוא הפך אותה על פיה. הוא פתח את הקופה והוציא את התארס. הוא לא שם לב שיש שרץ בצד, אבל יכול להיות שהשרץ היה מקודם, השרץ לא נפל, כי השוליים מנו אותו מליפול. אבל כבר היה מקודם. מה שאין כן באישה, אם אדם כבר היה מאתמול, צריך לצאת. אם הוא לא יצא, זאת אומרת שהוא לא היה. רואים כמו הטעם השלישי ששמי, שהטעם של שמי, הוא בגלל שאם זה היה כבר אתמול, כבר אתמול צריך לצאת אדם. מביאה הגימורה, פשט רביעי בתיימו של שמי, רוב אומר, תיימה דה שמי משום ביטל, פיריה וריביה. אם תאמר שיתמיהו למפריע, אז אדם לא ירצה להיות עם אשתו. הוא יאמר, אני עכשיו יהיה איתה, ומחר היא תראה דם, ואנחנו נטמא אותה למפרע. זאת אומרת שבעלתי נידו, אז הוא ימנע מכך, והיא בוטל מפירי וריביה. תניה נמי אוכי, אומר לי שמי להלל, אם כן שאתה מטמא את האיש למפרע, ביטלתו בנויס ישראל מפירי וריביה. שואלת הגימורה, ומאן דתונה, היי לישנה, רובה שאמר הפשט של פירי וריביה, או תניה כהיך לישנה, מכל מבינו ברייסה, כמו הלושנה הקודמת, דימיסדה ודם מקורה ועושה. שהוא שאל אותו מקופה. משיבה הגימורה אוסום איללו דקוטוי. אילל טעה בתיימו של שמי. הוא סוב התיימו דה שמי דימיסדה ודם מקורה ועושה. ולכן מקומה כשלי קופה. ואומר לי שמי. חסור שם המילים בברייסה. שמי השיב לו ככה. תיימו דידי משום ביטל פירה וריביה. לא הטעם שאתה חושב בכלל. אבל למי דקוטוי יסנם בדקומה כשס קופה? יש לי תירוץ גם לפי הטעות שלך. לזו יש לו שוליים ולזו אין לו שוליים. רש"י מוסיף שאותו קושיה ואותו תירוץ אפשר להקשות על
פירושים אחרים בתיימו של שמאי, איך אתה אומר שהטעם של שמאי בגלל חזוקה, בגלל הרגושה, הרי יש פה ברייסה שמפורש שהטעם בגלל שאם יסד אבדם מקורא ועושה, ונתרץ את אותו תרוץ, שהאילל טעה שזה הטעם של שמאי. שואלת הגמורה עכשיו להפך, ולמאן דתנא היי לישנא, או תניא כהיך לישנא משום ביטל פיריה וריביה. יש הרי ברייסה מפורשת כמו רוב וכמו שהביאו, אז איך אפשר להגיד את הפירוש האחר שהפשט הוא שהטעם של שמאי, בגלל שאם היה דם, היה צריך לצאת מקודם, ואותו קושה אפשר להקשות על הפירושים האחרים בשמאי, ואותו תירוץ, אוכה כאום עלי הילה לשמאי. אין, תיימא כה אמרס, הילה לומר לשמאי, אני מבין שאתה משיב לי דמיס את אבדה מקורא ועושה. ומי הוא? עשי סייג לדבורכו. מדוי רייסה, אני לא צריך לתמות אותה למפרע, כי אם אדם היה יוצא מקודם, היה צריך לצאת החוצה. אבל עשי סייג, מדרבונו, תעשה סייג, תחשוש, אולי, כויס לבשרחם, העמידו את אדם. דמי שתם מכל התואר כולו, דעבדין הסייג. אומר לי, שמאי אומר לו, אני לא רוצה לעסוק סייג. אם כן ביטלתו בנויס ישראל מפיריה וריביה, כי האנושים יפרשו מני שיסיים. והילל, מה הוא משיב על זה? מפיריה וריביה מקאמינה. אני לא מטמא אותה למפרע עלי עם חול. אני לא אומר לבעל, אתה בעל תונידו. כי כמו שהיא נוגעת בחול, אני לא מטמא אותה למפרע, כמו שאמרנו בשיעור הראשון, שכל החומרה של המפרע זה רק לתרומה וקודשים. לתאר הסודקה אמינה. אז למה אתה חושש שהבעל יפרוש מאשתו? משיבה גימורי, מה הפשט של שמאי, מה הוא טוען בחזרה? ושמאי לתהרס נאם אלוי. דאם כן, ליבוי נוי כפויו פרש. אני לא רוצה לעשות סייג אפילו לא לתהרס. כאדם יגיד, אם מתמים אותה למפרע, לאין תארס, זאת אומרת שיש חשש שהיא כבר נטמעה למפרע, ויש חשש שבעל תינידו, אז הוא יפרוש, ולכן שמאי לא רצו לעשות סייג. עד כאן דף ג'.